אלון, אני... אני רציתי להתנצל. על מה? על זה שעד היום בעצם לא... לא שמתי לב, איזה ירחיים חטובות יש לך. ורון, האמת שהשמלה ישבה לך כל כך יפה. הלוואי עליי מותן כזאת. טוב, די, מצאים, לא? מה קורה, דניאל, אתה מקנה? אה, גרשו. היי, תגיד לי, יכול להיות שהמורה החדש ראה אתכם עכשיו בגרביוני? יואו, גרשון, אתה לא יודע מה הפסדת, אתה היית מה זה נהנה. אתה לא מבין איך הטייט שלנו יושב עליהם פצצה. לא נכון, נו. טוב, יאללה, גרשון, לילה טוב. רגע, תגיד לי בבקשה שמישהו צילם את זה, אני חייב לראות את זה, חייב. יופי, עכשיו גם גרשון הולך להסתלבט עלינו. די, נו, מחר הוא שוכח מהכל, יאללה, בואו. האמת שצילמתי את זה. די, לא נכון. מה? תראי את זה, נו, אני בשוק. תביא את זה, תביא את זה. בזכות צילמת אותנו, הלו. אולי בזכות שניצחנו? מה? תמחקי את זה. נראה לך. טוב, אולי די. חלאס, תתאפסו על עצמכם. סופי, אני מבקש ממך למחוק את זה. נשארה את זה אצלי עד שאני אחליט מה לעשות עם זה, אוקיי?